מעניינת, חשובה לקראת שבת קודש. אם כן, אנחנו רואים פה את הפגישה הטובה ביותר של אור השבת, גאולה ומשיח. כמובן שהכל קשור, כפי ששרים לך דודי, גאולה, בן דוד, כולם מופיעים בשירת לך דודי, בן פרצי, גאלה. והמעניין ביותר שזה מופיע גם בפסוק שמדבר על גאולת העבד, גאולה תהיה לו אחד מרחב יגלנו, או דודו או בן דודו יגלנו. הוא אומר בעל התורים, או החיים הקדוש, כתוב דודו בלי וב, בן דודו בלי וב. כי זה מרמז לדוד ובן דוד, שהם יגלו אותנו. תראה פלאים, ממש אותו פסוק על אור השבת, משיח בגאולה, פשוט הכתובות ביותר. וכמובן שכפי שכתוב בספרים, שבת, השתבות, שבת בתשוב, שבת, אותיות תשוב, תשובה, מופיע פה, וכמובן, היסוד של התשובה, את חוקותה תשמור, שמורת החוקים. שבת שלום, אומרים שלום עליכם, ישם לך שלום, ברכת השלום, כמובן גם תלויה בשבת. והעיקר כמובן שמירת המצוות, את מצוותיי, מתשמעת שמור לסבותיי, כפי שחזל אומרים שהשבת שקולה כנגד המצוות כולם. אם כן, טבלה מעניינת, המלמדת על חשיבות השבת, אור השבת, נשמה יתרה, כמובן שמירה בשבת, שרק היא יסוד הגאולה ושמירתה, עשיית תשובה, היא מבית השלום בעולם, השלום לאדם כמובן, ואת המשיח, גאולה של בן דוד, כשאומרים חזר הפסוק, בשובה, בנחת, תיבשר, שובה, זה השבת, בזכות שמירת השבת, התשובה, נזכה לגאולה.